יואו, GG Masters Overlay, ניסיון שלישי. טוב, נגד מר קרליטוס. אני עוד בריבט. נראה לי שאני חייב לעשות צ'ק בלטרן הזה. הריבר קצת מעניין, אבל... עדיין לא חושב שזוגות כל כך יקבלו, שיות שביות שמיניות. וסנאפ הימור קופה זה קצת... בפלופ הזה. אוקיי, שני יהלומים גם טוב. Can't win them all, לא תמיד תפגעו בסטרייט פלאש. פשוט מאמר קטן מדי, יש לי יחס ישיר לפגיעה בפלאשים שלי, אז אני פשוט אעשה את זה. פגענו! פגענו, פגענו, פגענו! תביא את הצ'יפים, תביא את הצ'יפים. כמה הוא יאמר, אתם חושבים? רק 8. מה זה מרגיש לכם? נראה שאין שום סיבה לא לחזור פה. זה נלך על סייז הפטיק. לקבל את הווליו שלנו. ויש לו פולאוס. מה אני אגיד לכם? זה לא היה מהנה, היד הזאת. היא הייתה מהנה עד שהיא כבר לא. בום? בלי קווין? קדימה? אוי לא. אוי לא. זאת נראית לי כמו דריכה. או, זה פליפ. אנחנו מנצחים פליפים היום. שימו לב לקווין בטרן, בום. אוקיי? הרבה אאוטים. פשוט תהיה פייס קארד. לא טוב. לא טוב. בקאפינגר. אוי, this ace doesn't make me happy, this ace doesn't make me happy, this ace doesn't make me happy. אבל עדיין ננסה לעשות איזשהו squeeze value פה. עכשיו, לא חוש... האם יש מצב שהוא משלם לי אולין עם קווין ג'ק פה? יש מצב, כן? יש מצב שחקן ללא תוצאות.
נראה לי שאנחנו פשוט נחנוק עצמנו נגד אס איקס אם נעשה את זה. אס שתיים אוף. שילם סיבט בפלופ, כן? שילם סיבט. גם אחד דלות וגם עשו לזה. פעם היו הרבה יותר פריזאוטים בפילד. אני גם חושב שצריכים לשלב את זה גם היום. חבל שאין הרבה. אני ששלם פעם אחת, אבל אין הרבה תקווה עם, עם המלכות האלה ברגע שבמולטיווי מגיע קינג והוא מחליט להמר. לקרושק קרטושק. תוכל להסביר איך עובד הסטייקינג ב-Day 2 אחרי שכולם שם בכסף הם מוכרים אחוזים? כן, בכיף. אני מיד אפתח את ה-Day 2 ואני אראה לך דוגמה. שריף. אני אהיה ב-All-In נגד גולדפינגר. בדחף 6.4 ביגז. ויש לו ג'קים. 8 או אס יהיה נחמד? 8 או אס יהיה נחמד? זה לא קורה. זה הצד השני של הערכת הסטרימפ. הרגע שמישהו עושה הרמין רייז ואנשים לפעמים לא מבינים שיש להם מולטי טייבלינג, הם לפעמים לא מבינים כמה צ'יפים יש לו. עכשיו זה לא עבד. יש לו 6-4 אבל, אז טוב לי. בלי 6, בלי 4, בלי 6, בלי 4. מלכה. עוד מלכה. זה יכול להיות 6, זה יהיה מבאס. זה 7, יש! וואה, יש כבר 8.5 ביג באמצע. איזה סייז בכלל אפשר לעשות פה שהוא הגיוני. שבע, תשע, 11. אז פאנק תסמייל דלדר משלם. תודה לך ג'ק, תודה לך, תודה לך. Let's go. Let's go. האמת? לא זוכר מתי פגעתי בשני סטים יד אחרי יד. לא זוכר דבר כזה. הוא החזיר אותי עכשיו. טוב, נשלם לו. במקביל, לולין. משולש, קינגים נגד קינג 4 סוט נגד אס מלכה. 66 ביג באמצע.
הולד? לא, אז אל תעשו את זה. מה זה? מה זה? קחתי את הסיידפוט, אבל זה עדיין מציק נורא. נחזור לסט. מה קורה? כמה סט? אוברלי ואת הבאונטי מיין. נוסיף עוד מעט את ההייפר 2, הייפר 10 האלה. לאופן. היום אנחנו הופכים את היד לבלוף ומנסים לקפל מהבחור קינג. נראה לי שלא. שנינו היינו עם אס בגובה. Never say רק על שתי הרמות. תמיד יותר טוב ממה שהיה קודם, לא? אז קרוש קרטושק פשוט דחף עכשיו 47 ביג אפקטיב. בטוח יש לי 30% נגד זה, כי אסים would never do that, נכון? יו, ויש אולם, שמיניות, ג'ק טייל, מה קורה פה, מי אתה? יו, והוא פשוט בוגע 99% בפעם מפורסמת שלך עם זוג 8. זה הזמן. נראה לי זה ספוט טוב מאוד לא לעשות עולים אסים. יש כבר 22 ביג באמצע. SPR מאוד מאוד נמוך. נראה לי שהוא הבין שהוא put his hand in the cookie jar ושהוא לא הולך להכניס את כסף לקופה, אבל ניתן לו את ההזדמנות עם צ'ק בפלופ. הכניס עוד כסף לקופה, חברים! עוד כסף נכנס לקופה.
דילמה. לדחוף או לא. נראה לי שאם האסתי לטן אני מעדיף. לא. ו... דוחף, נקווה שאין לו 8-10, כי זה היד היחידה שאני מפסיד לה. Let's go. Let's go! אם שניהם דוחפים, אני מתלבט. אם רק עוד אחד דוחף, אז אני לא מתלבט. הצלחה. שישיות, טוב. זה כבר קופה חשובה פה. יש לו אאוט אחד! יש לו רק אאוט אחד. It's not that one. קדימה. לא מדאיג? יש לו? אז 9. זה לא 9, קדימה. איזה צ'ופ. כן, טורנירי הייפר, שונות פשוט משוגעת. פולד. מלכה, 10. 10. לא, איך זה עוד 9, אני לא מאמין. מה זה? יותר? אס 10 לא הצליח לעבור אס 9, ואס 10 לא הצליח לעבור אס 2? האם אס מלכה יצליח לעבור את גארדנס קזינו? אס מלכה, אס 2. ספייד! שוב, את האופציה לדאבל פר דה בורד. מלכה? וואו, איזה שריפה, זה הטורניר הזה, יואו, לפני שנייה הייתי מקום 90. This is life. This is life. קינגים בג'י-ג'י מאסטרס. אנחנו נעשה ריב, ריב דפוס. אקו 777. נכון, ללא הרבה תוצאות זה נרשם הרגע לטורניר. ליטל דזינו, יש לי קינגים. Well, he knows a bit about it by now. וואו, עולין, קול, אל תהיה עם אסים, one time. אס קינג, נגד קינגים, קופה ענקית 86 ביג באמצע. שש. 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 זה לא אמר, זה לא אס. קדימה. איזה קופה. Let's go. קדימה. אוקיי. אוקיי. ג'ון מקליין מקפל. מה דאקס רוק אומר על זה? הוא אומר פריבט. עד שיש לי תשלום די קל, אפשר גם לעשות פורבט. מה נראה לי שנגד הסטטיסטיקות שלו פריבט יהיה עדיף. תשלום יהיה עדיף. וואו! פלאשדרו! טופר! כל הדברים הטובים שיכלו לקרות! הוא מיד עובר לצ'ק, כי הוא יודע. הוא יודע ש-this pot will be mine with this bet right here, right now. שליש קופר. תביא הכסף. מנצחים את האס בגובה, מנצחים זוגות ביד בלי טלטנים, נגיד זוג 7 שיש לו. לא נראה לי שיש לי value. כי ברגע שיש ארבעה טלטנים, הזוג הזה לא ישלם. ובצ'קים, יש מצב שננצח. וואו. זוגות לג'ון מקליין, ועדיין לא בחר להמר את הטרן. רואים כמה זה קשה לחשוב שיש לך ואליו? ברווזים. ברווזים. סט. סט מספר 3.
סט מספר 3. נגד ברזילאי, בלוח שבו ברזילאים אוהבים לאמר הרבה. שילם יחסית מהר. אנחנו הולכים על האוברבט. איי איי איי, יחיד לך 8, one time! טוב, מתרבטים את דרופ. זה עובד, קינג קווין, 2 מתוך 3. איך קוראים לפודקאסט? TTYY, אני אשים קישור פה. עם... אם אחד הברזילאים דוחף, אני נראה לי חייב שלם. לא יודע, הייתי בסייז, לא יודע. טוב, הקינג קווין הרביעי שלנו, מאז שהתחלתי לספור, טופר. האם מתחילים בצ'ק אי פעם פה? כן. קופת מולטיווי עם ריצות. דרופ מערבב את שיפה ומהמר 5 ביגז. אני לא אקפל בטרן הזה. כף לא רע לקינג קווין, כן? בוא נראה מה הסייז שדרופ בוחר פה. טוב, זה סייז ממש קטן. לא מרגיש לי שזה יכול להיות אי פעם סטים יותר. ולא מרגיש לי שזה יכול להיות הרבה אסמלקה גם. כי אני יכול פשוט לקחת יותר value. נראה לי שפשוט אני יכול לשלם ואני לא יכול לעשות רייז, אז... סט. נייס הנד. נייס הנד. אולין בהייפר 5, אז 9 סוט אחרי אולין של ברי. רוני 2! תודה רבה על הריסאב. מה קורה עם הקינג קווין? איך הוא שילם את זה? הולד? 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 אין להם לבבות בכלל. אין להם בכלל לבבות. Let's go. איזה קופה. סאבים פריים. אם גם לכם יש פריים. תעשו סאב. אס 10 נגד ג'קים. 70%? 84%? מאה אחוז! מצטער, דרכת. אם יש לך 7-3 אוף זה יהיה מצחיק. אז 9 סוט. קופה ענקית, 42 ביג. אוף, 60-40 לי. 75? 25? Is it red? It's not? האם זה אס? זה לא. יש מצב שאנחנו בטופ 10 עכשיו אחרי הדבר הזה. לא עונין. לא הולך על העולין עוד פעם אבל. הוא הריח. הוא הריח שיש לי זוג עבר. האם נפגע בסט הרביעי היום? בייקר, 2-1-4-3.
לא נראה לי שתשע ימשיך שלם לי. לא נראה לי שהוא יבלף הרבה על הראנאוט הזה בריבר, אז אפשר לעבור צ'יפ. אני חוסם גם את הבלופים, אז אם הוא יחליט לאמר בייקר, אז, אז הייתי מקפל. בקלות יותר? נראה לי שפשוט נעשה צ'ק, מה נעשה? איפה נלך? אכן יש לו תשע. הבאס הזה שהוא יכול להיות פשוט ממש נאץ, אבל יש לי אסקינג מה אני יכול לעשות. אם יש סנאפ קול פה, אני לא שמח. כי שחקן רווחי, או רווחי, לא יודע אם הוא רווחי, אבל שחקן עם תוצאות, וכשאתה מפליט עם הרמה של 20 ביג, כשיש שני שחקנים ברמת חיפה אחריך, אתה יכול להיות עם הרבה מפלצות שם. כמו חמאה, פוגע בחג'ק כמו חמאה, אבל האם החמאה מגיעה בריבר אליי? לא. מכפיל. נייס. כמו חמאה, כל הכבוד. לאנשים שיש את הסייז הזה, יש להם גם בלופים בטווח, ואתה מעדיף שהם יקפלו את הבלופים שלהם, ולקפל את הקופה כאן ועכשיו. האם הוא קינגים פשוט? יו, זה שוב אותו דבר בדיוק. אס. או, עשר, יש לי יותר אאוטי מאס. עשר, עשר. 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 קצת מטלט, כי זה באמת פשוט מהספוטים שאתה מעדיף שיתחפו עליך. שיש להם, אם יהיה פה פלט אז בטוח זה נעשה סקוויז, אבל אם לא יהיה פלט אז בטוח נעשה שוו, כי אפקטיבית רק 21 ביג. אם בקר מתרבט אני אקפל, זה יהיה אחד המוזרים. האם הוא בכלל נמצא? או שהוא הלך? אוקיי, עכשיו. ממש דילמה בין קול לבין אולין. איך על הקול? לא יודע. וואו. זה לוח טוב. זהו לוח טוב. יש די ניקינו מהדרך את האסקינג ברייז. אין ג'ק לא ניקינו. אבל אני לא רואה מספיק ידיים שישלמו לי לעולין. אני מנצח. Oh my god! מה זה? למה זה קורה לי? טילט אמיתי. איכשהו תמיד, תמיד שאני מתלבט, תמיד שאני מתלבט עם לדחוף פרי, יוצא ספוט מוזר פוסט. תמיד. זה לא נכון, חברים, זה לא נכון באמת שזה תמיד. אבל קשה, קשה לדמיין פה יד... אני לא חושב שג'ק איקס פשוט עושה את זה עכשיו. יש לו בלופים, אבל יש לו שביעיות, שיעיות, קינג ג'ק, ג'ק תשע. ג'קים קינגים. דמות עשים. נראה לי שפולד. נראה לי שפולד. מר טוני דארן. לא רואה הרבה סיבות לא לעשות ריבט פה. עברי נודר, תודה על הפולו. אספר אומר, אורי פלג, שחקן מעולה, פשוט שחקן קש.
אני לא דירגתי שחקני קש, ואני לא משחק קש, אז אני לא יכול לדרג אותם, נראה לי, לדעתי. ברק, לדעתי, הוא שחקן הקש גם הכי טוב, וגם שחקן הטורנירים הכי טוב, אז קל לי לשים אותו בטופ הדירוג. מה, יותר נורמלית, אבל... שימו לב שעכשיו 3.7 הכפלה הבאה, אני כבר מתקרב לממוצע, אתה אפיש לו 6-4 אוף הולד. מה זה הארבע בחלון הזה? מה זה שריפה? מה זה? מה זה? אוקיי, מלכה, זה טוב. בדרך כלל מתחילים את צ'ק טווח. אבל אני חושב ששחקנים כמו יעשו יותר מדי צ'ק מאחורה, אז אני לא אתחיל בצ'ק טווח נגדו. קיבלנו שולם די מהיר. נשאיר בערך 80% קופה לריבר. אבל הולד די מהיר גם. יופי, החזרנו קצת אחרי שתי קופות הקודמות שהפסדתי. Keeping it small ball עם השולם. One time 10 בטרן עכשיו, one time. פייב 5. אני שאני משלם על רוב הסייזים, כן, גם על הסייז הזה. יש הרבה פלאשדרואים, יש הרבה זה. יש לי את העשר הטוב ביותר. צ'ק מהיר מאחור, אל תהיה עם ג'ק. Let's go, קופה חשובה. עולים ל-50 ביג. דילמה. נראה לי שנעשה את זה. נראה לי שאנחנו עושים את זה ומתחייבים. Let's go. נז נמק, פעמיים שילם אחריי עם עמדה, פעמיים לא הצליח לקחת. זה נחמד זה לראות 8 בחלון אחרי שפתחת עם 8. חבל שלא היו עוד אחד. המצב היה יכול להיות יותר טוב. אבל, we take what we're given. מינט, מה קורה? קדימה, איזי גיים. פתיחה שנייה ברצף שלי שחוטפת ריבט. לא יכולים לשלם את זה כמובן. סגיב גם עם 43 ביג. ג'ק בריבר נחמד, נחמד, לא חושב שיאמרו פה הרבה לוואליו דברים אחרים, אז יש לי שואודאון. עכשיו, האם יש לי וואליו בעצמי? נראה לי שלא, יש לו הרבה אז פשוט. ושש יקפה לדעתי ברנות הזה, אז נצ'ק שק. ביזי ויזי אומר, הוא היה פעיל, הוא היה פעיל, אני יכול לדחוף עליו פה. קווין ג'ק. טילט. הייתי פעיל, אך לא עזר. Let's go. טוב, קאט-אוף נגד כפתור,
סיריות בעומק של 32 ביג זה פשוט 3 בית גדדן. מאוד מקווה שאיגור קורגל לא יעשה 4 בית. זה ישאיר אותי בספוט מוזר. אם ויבד עושה 4 בית זה שולם די פשוט. אבל הוא לא עושה את זה, קדימה. גורם לי לרצות לדחוף עליו יותר. נראה לי שזה מה שאני אעשה. יש יותר כסף מת באמצע. אל תשלם מהר. 2, 3, 4, 5, אוקיי. זה פליפו שאני מוביל. Let's go. קדימה. חזרתי, אבל התקלחתי, ולא הספקתי עדיין לשים חולצה, אז שנייה. מלכות, יו. יד ראשונה אחרי ההפסקה. עכשיו השאלה הנשאלת היא, האם סתם התקלחתי בחמש דקות? או לא? לפעמים צריך להגדיל פה עם מלכות? סנאפ שולה מנזננק 22. זה סט. זה פשוט סט. נראה לי שנתחיל בצ'ק, אבל אני לא רואה הרבה פעמים שהוא מכניס כסף לקופה, כמו שאמרתי קודם שהיה אסים, כי פשוט עד עכשיו הוא היה מאוד מאוד פאסיב. זה די חלומי הספוט הזה. יצר לי את הסיבה לדחוף בריבר את הסט אס שלי כמעט על כל ריבר. אך, כואב. עושה צ'ק. נראה לי שהוא לא היה עושה צ'ק עם פלאש, ולכן אני יכול ללכת לווליו. ספוט מאוד דומה לסט ג'ק שקיפל אתמול, נכון? אם אני הייתי בלי העמדה פה, ואז חוטף את הזה אחרי הצ'ק. Let's go, יופי של קופה! ושבו אני יכול לקחת את הקינג קווין אוף הזה ל-3 בט. פולד איט, פולד איט, פולד איט. Let's go. Got shot. אשמח שתעבור לצ'ק פייב. שמונה. עשר לא היה עובר לצ'ק. שיש פשוט value די... די גדול אפילו עם... עם שמונה פה. נראה לי שנלך על זה. Let's go. Let's go. מתקרבים ללהוביל את השולחן. ויבד מהמר בליינד אחד. אנחנו לא נלך לשום מקום עם גאצ'וט וקינג היי. מה ויבד, האם אתה ממשיך? עוצר. טוב לי. טוב לי.
מאוד קרוב בין בית לצ'ק. לא מרגיש הפלאשדורים שלו עוברים לצ'ק באחוז סביר בפלופ. האם 9 עובר לצ'ק? ואליו. נראה שלא. Let's go. ואליו לא היה מקווין הייפ הזה בטוח. ספוט נראה לי ממש טוב לשו. הערימה שלו ממש מובטחת בכסף וממש לא רוצה לשלם רחב לדחיפות. כולם בערימה האפקטיבית שלו. אוף, תשלום. דרכנו. ספיידים! ספייד, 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 ספייד. קינג או קווין, קינג או קווין, הנה הם באים, הנה הם באים, הנה הם באים. וואי, זה זהה בדיוק למה שקרה קודם לזה. זהה בדיוק למה שקרה קודם לביזי ויזי עם הקינג קווין שלו נגד אסים של מינט. יש לנו פוטנציאל קאמבק. מיי גאד. נגד שחקנים לא מקצוענים שתמיד יהיה לך טווח רייז שהוא לא עולין עם אסים. יש לו פה קינגים כנראה. אס קינג נגד אסים, וואו, וואו הולד. כן, 98%. Let's go! Let's go, we're back. Let's go. חן רנינג קולד אומר מינט. פשלתה לו בערך $300, אפשר לומר. העובדה שהוא חולק לו שם אס קינג, עלה לו שם בערך $300. לכן מגיע לי האיגרופים שנתת לי. I cannot stress it כמה שאני מבין ללבך כרגע. מין. ולדחוף מרגיש לי מוגזם, אז אכן נשלם את זה. יש קינג, יש קינג, זה סבבה. צריך 1.8 מהר, כמו שהוא תמיד עושה. 1.5 הפעם. ספוט, ספוט, ספוט. נשלם, יש בקופה 19, נשאר לנו 17 מאחורה. אפשר גם לדחוף עליו, אני לא בטוח אם זה טוב פה. ריבר צבע מגיע, טריפס מלכה מגיע. אני חושב שמלכה הוא היה עובר לצ'ק בטרן, אז לא כזה מודאג מהמלכה, אבל כן מודאג מהצבע. סנאפ צ'ק בק נראה לי לקחתי. קדימה! זן פוקר החליט שזה זמן טוב לעשות טיימבנק דאמפ. אני לא חושב שהוא טועה. יש מצב גדול שהוא צודק. ויקטור אל מקפל, קדימה. אם ויבא דוחף זה ספוט כזה מוזר עכשיו, אוקיי. בסדר, עכשיו יש לי ספוט קול, סטנדרטי. עוד פעם נגד פייב 5 לדעתי,
אני מאוד מוביל בספוטים בינינו בבליינדים. קינג בטרן, קדימה, קינג בטרן. סנאפ קול. סייב חמש. האם אנחנו הולכים על בלוף גדול פה? תשובה היא לא. איי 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 איי, זה יספוט חלום. נשלם. קצת שואודאון, אבל לא הרבה. מה לשנים בלפת היד הזאת? Let's go! My God, חברים. ארבע עשרה לכסף עם אסים. ריאן ג'י. הם שניים מקפלים והם בזבזים את הזמן, כן? השאלה היא מה הרומני הולך לעשות. במסרלה כסף תרבטנו את אנדר דגן עם אסים והוא מחליט לקפל. זויים האלה שיש, הטורניר הזה אמור להגיע לבערך 60 אלף כניסות, שכבר מי לעשות טופ 100 בטורניר אתה יכול להגיע לסקור של 5 ספרות, זה משהו משוגע לגמרי. תראו, מקום 25 זוכה ב-20 אלף דולר. 8 שחקנים יזכו ב-100 אלף דולר. זה לא הרבה פעמים בשנה יש הזדמנות כזאת. בזבז את זמנו לתוך הכסף כראוי. כל הכבוד לך, אחי. ואנחנו 3 ניסיונות ועשינו זאת. אולי הייתי פרי 3 ניסיונות וכמעט בטוח שעשינו זאת.